שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של KP מיינקראפט, כאן איתי, והיום אני משחק ב-GTA-V. אוקיי, אז זו הולכת להיות סדרה חדשה. אני חושב לפחות, אני לא יודע אם אתם תאהבו את מה שאני עושה או לא. בכל מקרה, בסדרה הזאת אפשר לעשות מה שאתם רוצים. אני יכול לעשות races, אני יכול לעשות missions, אני יכול סתם ללכת ברחוב ולהרביץ לאנשים, זה הכל בחירה שלכם, תכתבו את זה בתגובות. היום אני הולך פשוט להשלים את ה-daily objectives שלי, כי למה לא? אני משחק באונליין דרך אגב. אוקיי, אז אני צריך לעשות ככה. Participate in an air race, hold up a store, bribe the cops, then cause havoc. אוקיי, אז בואו נתחיל עם הזה, עם הזה של הסטור. לא, אני לא רוצה את לסטר, אוקיי. אז בואו נראה לגראז'. אין לי כאילו מכוניות יוקרתיות מדי או משהו כזה, יש לי רכבים ממוצעים כרגע. אני לא כל כך מתקדם במשחק, קניתי אותו רק לפני איזה חודש. טוב, אז מה ניקח? נראה לי ניקח את האופנוע. כן, אני אוהב את האופנוע. אוקיי, אז אנחנו צריכים לנווט לחנות הקרובה. כן, אני צריך לצאת. אופסי. אוקיי, מה החנות הקרובה עליי? זאת. יאללה, גו. עם מי אני עוד כאן? אני לא בס... מה? יש פה רק אחד, אוקיי, חוץ ממני, יש פה רק אחד, קול. אוקיי, אין פה בכלל רק אף אחד, אוקיי, אין פה בכלל אחד, יש פה הרבה אנשים. טוב, נקווה שלא הרגו אותנו בדרך. אוקיי, בוא נעיף את זה, שייט. זה, בגלל זה לא צריך כאילו לסמס ולנהוג באותו זמן, אתם תקעו בעצים ותמותו. או באיש אחר. אז אנחנו צריכים בשביל להחזיק את החנות. זוז. תן לי לקחת את הכסף כבר אם אני פה. נו, אוקיי. שלושה כוכבים כבר עליי. אוקיי, אני אקח את הכסף ונצא... לא נצא החוצה. נצא החוצה? אולי כולם נכניס אותו לבנק? כן, כי זה מה שעושים כשאתה שודד חנות, ישר כאילו מכניס אותו לבנק, דרך הטלפון. כי זה הדבר הכי הגיוני לעשות, לא? לא, 2005. טוב, נו, שיהיה. אין לי זמן להכניס עוד. אני קצת טמבל, לא לחצתי על 4,000, אבל אוקיי. טוב. איפה כל האנשים? כבר הצלחתי את הדייל אובג'קטיב? כבר הצלחתי, אני לא צריך ממש ל... אוקיי, אז בסדר. בוא נהרוג אותו ליתר... לא ליתר ביטחון, לכיף. טוב, עכשיו נברח מפה בלי למות בדרך. אוקיי, הדבר הבא שאנחנו צריכים לעשות זה air race, או מה הדבר השלישי? bribe the cops. אוקיי, כרגע אני לא ממש יכול לשחד שוטרים. נראה לי קודם נברח מהם, ואז נשחד אותם, ואז נעשה את המרוץ. אני... אופסי, שיט, אני טמבל. אני... בדרך כלל ש... וואו, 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 אני ממש טוב בזה. וואו, פאק. טוב. אני קרוב? אוקיי, אני קרוב. אז עכשיו אנחנו נשחרר את השוטרים ונלך לכביש המהיר. זה מה שאני אוהב לעשות. נו באמת. שונא שזה קורה. טוב, תנו לי להחזיר את האוטו שלי ואני חוזר. אוקיי, הגעתי. אתם יודעים, אמרו לי שהשחקן שלי דומה לשי חי. כאילו, בלי משקפיים. הוא באמת דומה לשי חי? הוא, כאילו, יש פה משהו דומה לשי חי. ניסיתי לעשות אותו דומה לעצמי. לא כל כך יצא לי טוב. יש פה משהו, יש פה משהו. הפרצוף שלו קצת יותר מוארך, אבל יש כאן איזה משהו. כשאומרים לגרום למהומה אחרי שאתה משחק את השוטרים, זה בעצם אומר שאתה צריך לפוצץ לפחות 20 רכבים. הדרך האהובה עליי לעשות... מה נסגר איתי? אני לא יודע לנהוג. לא אלייך, לא אלייך, נו. רגע, אוקיי. תמשיכי לך. אני, אוקיי. אז צריך לעלות על כביש המהיר הקרוב, נראה לי אני אעלה לגשר הזה. אוקיי, אז ככה, מה שאני עושה בדרך כלל כשאני רוצה לעשות את המשימה הזאת, אני לוקח משאית ארוכה יחסית שאני מוצא. אוקיי, הנה המשאית הזאת, ניקח אותה. קודם כל נתקשר ללסטר כדי לשחט על שוטרים בדרך, בזמן שאנחנו עושים את זה כי זה נורא בטיחותי. רגע, הנה, אוקיי, לסטר. אוקיי תענה. הוא מסעניין אותי? הנה, יופי. אוקיי, אז אני רוצה... קופס טרן בליינד איי. אוקיי, אול דן, יופי. אל תדרסי אותי משאית, יופי, תעצרי. יופי, כל הכבוד לך, עכשיו אני אכנס במקומך. לא, כן, כנס, יופי, כל הכבוד. או, וואט דה פאק! אוקיי. הוא מתכוון להרוג אותי עכשיו? הוא יצא פשוט, הוא יצא. לא, מאחוריי. הוא באמת עושה את זה עכשיו? אתם באמת חושבים שאני נוב רצח? אני קורא את המחשבות שלכם כבר על הסרטון הזה, אבל מותר לי, אני חדש. לא? הוא פאקינג גנב לי טוב. אתה לא יכול לגנב... וואט
אוקיי, חזרתי הביתה והחלפתי אותו לזה, עכשיו אנחנו ננווט עם המפה לכביש הזה כאן. התכנון שלי בעיקרון זה לעלות על הכביש, לקחת את המסעית הכי קרובה שאני מוצא, ופשוט להניח אותה על הכביש ככה שהיא תחסום את כל המכוניות האחרות והם לא יוכלו לעבור. ואז ייצור פקק תנועה ענקי, אני אזרוק רימון אחד לתוך הפקק הזה, בום, 20 רכבים מתפוצצים בשרשרת. לא, אז יודעים מה, אני ארד למטה, למטה זה כאילו קצת יותר נוח. כן, למטה עוברות הרבה יותר מכוניות. טוב, אני לא... מה? טוב, אני לא מוכן להקריב את המכונית שלי בכל מקרה, אז אני אצא ממנה כאן, ואני אכנס למסעית הכי קרובה שנמצא. או ון, גם ון יכול לעבוד, שני ונים כזה לחסום את הדרך, גם יעבוד. אופה. לא, לא, הוא מספיק טוב. What the fuck, הם לא יודעים לעצור. אוקיי, אוקיי, הגענו עוד פעם לכביש. פשוט צריכים לרדת. אם עכשיו אין שוטרים עליי, אז אין סיבה שאני אסכן את הרכב, כאילו. הם לא, בכל מקרה לא יעשו לי אימפאונדד. טוב, אז אני רק צריך, ברמת העיקרון. פאק. לא, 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 אתה לא תלרוס אותי, יופי, כל הכבוד לך. עכשיו, ככה. לא, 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 לא צריך משטרה עליי, לא צריך משטרה עליו. עזוב, עזוב, כנס לאוטו, מצטער, מצטער, מצטער. אל תדבר לך במשטרה. כן. אני מתקשר רגע ל... לא, לא ככה מתקשרים אליו, מתקשרים אליו ככה. יופי. אין לנו משטרה, יופי, כל הכבוד. יאללה, אוקיי, לסטר. מתקשר. כן, יופי. תעיפו את השוטרים. תודה. יופי. מקסים. יש לי 3 דקות לעשות מה שאני רוצה. אז עכשיו... אוקיי. האוטו הזה הולך ככה. בום, בוא נמשיך. האוטו הכתום הזה, אני אוהב אותו. הוא נראה טוב. אנחנו נשים אותו בהמשך. נחסום את כל הכביש לאט לאט. אני אנסה להוציא רק נשים, כי נשים אף פעם לא הרביצו לי בחזרה כמו גברים. יש קצת שוביניסטי מהמשחק הזה, אבל אוקיי. טוב, רגע. אוקיי, אוקיי, בטוח אני משמיד פה יותר מ-20 חבים. אני פשוט צריך את הרימון. אוקיי, רימון. אוקיי, רימון. בום. אוקיי, בוא נתרחק מזה. אוקיי, ביי. אוקיי, הצלחנו. וואו. אוקיי, אוקיי, בוא נראה מתי זה יפסיק. וואו. תראו, זה הנזק של פאקינג רימון אחד יכול לעשות. זה כל כך יפה. עכשיו בוא ננהג כמו בדסים, בלי להסתכל על הפיצוצים. רגע, חכו, צריך להיות ככה כזה. רגע. ככה. מה אנחנו לוקחים? מה אנחנו לוקחים? ניקח את הווסטרה או את ה... רגע? אני מסתכל על הנתונים של הספיד והאקסלריישן, זה הדבר היחיד שמעניין אותי. אז הווסטרה. הווסטרה אני אקח אותו בוורוד כמובן, כי זה הצבע הכי סקסי בעולם. אוקיי, אוקיי, אז שי חי, וזה התנועת ניצחון שלי? לא, זה לא חינוכי. זה התנועת ניצחון שלי. דומה. יאללה. Ready to play. מה זה כל כך יפה? אוקיי. אוקיי, 3, 2, 1. גו! אוקיי. האמת שבאמת עושים אני לא רע, לדעתי. נראה לי. לא בטוח. אבל זה בסדר, בסדר. אני לא כזה גרוע באמת עושים. לא, לא, כאילו, לא ברמה שאני עוד שנייה את פול... אז ככה. אוקיי, אנחנו צריכים לשמור על יציבות. להתמקד על המטרה הבאה. לנהוג באחריות. כן, אנחנו עושים את זה טוב, אנחנו עושים את זה טוב. אוקיי, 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 זה קשה, וואו, זה קשה, זה קשה, זה קשה, זה קשה. כי אתה לא, אני אגיד לכם למה זה קשה. כי אתה, בגלל שאתה על מטוס, אתה פאקינג, כאילו, הכל מסתובב, ורק אתה לא, וזה נורא נורא קשה.
להתנהל ככה. אוקיי, אוקיי, תצלול למטה עוד פעם. פול ספיד. לעלות, לעלות, להאט, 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 לא, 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 שייט, אוקיי, אוקיי, הצלחנו, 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 לא בעיה, לא בעיה, איזי, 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 תראו. פאק, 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 אני מאבד, אוקיי, איבדתי את המומנטום. נראה לי צריך להבין את השיטה. נראה לי, כי אתה צריך כאילו, כשיש פניות חדות, אתה צריך להאט הרבה, לפנות, ואז להאיץ עוד פעם. אבל זה לא יעבור לי אם אתה עושה מרוץ עם אנשים, אז האמת שאני לא כזה יודע מה... זה תלוי בעצם מה הגודל של הפנייה, יש אנשים שיכולים לעשות את זה בפול ספיד וזה יעבור להם מעולה. אבל אני למשל... אמור. אז... יופ. אוקיי, אוקיי, הגענו לפאקינג קו הסיום, אני אעשה ברל רול. עד לקו הסיום, אני לא אמות, אני לא פאקינג אמות שוב. אוקיי, אני לא פאקינג, לא, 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 לא. טוב, הנה, בסדר, נעשה זה בדרך נורמלית לגמרי. הנה, זהו, הגענו בדרך שם לבית לקו הסיום. זהו, סיימנו מקום ראשון. זהו, עשינו את זה בארבע דקות, זה מלא זמן. קיבלנו לנו 4508, זה מדויק נורא. RP900, כן, אני בשלב 20. יא. עשינו את זה של הרוק. אוקיי, אז עשיתי את הסרטון הזה כדי שתראו את הסטייל שלי של לשחק במשחק הזה. אם אתם רוצים לעשות את זה בדרך אחרת, אז תכתבו לנו בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה יותר מרוצים, או יותר מרוצים של מכוניות, או אופנועים, או סתם להרביץ לאנשים, או לעשות יותר באונליין ולהרוג אנשים באמת. לא יודע, מישן, סייסים, יש המון דברים שאפשר לעשות כאן, אז רק תכתבו בתגובות וכנראה שהסרטון הבא יתאים יותר למה שרציתם. אז זה הכל, תודה שצפיתם, אם אהבתם תשאירו לייק, אם לא אהבתם תשאירו דיסלייק ותכתבו תגובה למה. ונתראה בסרטון הבא של קייפי מיינקראפט, יאללה ביי!